אז מי מוגדר כחניך מתקשה? חניך אשר לא עומד בתנאי הסף להכשרה, על פי המפורט בתיק היסוד, בהיבט לימודי, נורמטיבי או ערכי. בתום השבועיים הראשונים להכשרה, תחילת פרק יוני, תתקבל רשימה ראשונית של חניכים אשר עלולים להתקשות בתהליך ההכשרה. רשימה זו תהיה דינמית ועתידית להשתנות. גם חניך אשר נעדר היעדרות ממושכת מההכשרה, נפתח בנוהל חניך מתקשה. רשימת החניכים המתקשים תנוהל ברמת מפקד הפלוגה. אז איך בעצם מורידים נוהל חניך מתקשה? התהליך מתקיים בשיתוף ושיקוף יחד עם החניך. מטרת הנוהל היא פיתוח החייל ומתן עזרה, אשר תמנף את יכולותיו לסיים את הקורס בהצלחה. נבנה עם החניך צפה, ציר פיתוח אישי, שמבוסס על תוכנית שאתם כמפקדים האישיים שלו בונים ביחד איתו. התוכנית מורכבת מיעדים שמותאמים לסיבה שבה החניך הוגדר כמתקשה. ובנוסף, יש בתוכנית את הפירוט התחומים בהם מתבטא הקושי של החניך. כאן נמלא את פרטיו האישיים של החניך ונציין את סיבת פתיחת הנוהל. בחלק השיקוף נציג לחניך כיצד אנו תופסים אותו עד כה בהכשרה, מה הסיבה להגדרתו כחניך מתקשה, תוך מתן דוגמאות והסברת החשיבות. בחלק ההתייחסות החופשית, המפקד יתייחס לחשיבות תהליך נוהל חניך מתקשה, כיצד יתבצע המעקב והתרשמות של התנהלות החניך עד כה. שלב הצבת היעדים. בטבלה נתעד את התקדמות החניך. נציב יעד לכל יום או שבוע, שידרש מהחניך להשלים ולבצע בהתאם לסיבה לנוהל, על מנת שנוכל למדוד את התקדמותו בתהליך. בכדי לקדם את החניך בתהליך נוכל לפעול בכמה דרכים. 1. שעות תגבור פרטניות וזמן נוסף ללמידה עצמית. 2. התאמות במבחנים. לדוגמה, הארכת זמן, הקראה ומבחן בעל פה. 3. הצמדת חונך מקצועי. לדוגמה, חניך מצטיין, מדריך או מפקד. אחת לשבועיים יקיים המפקד הישיר שיחת סטטוס התקדמות עם החייל, במהלכה ישקף המפקד לחייל את התקדמותו. לסיום, החניך חותם על נוהל החניך המתקשה, ומכאן עליכם לעקוב אחר התקדמותו.